אנחנו בערב ל"ג בעומר. ערב ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי. אחד הדברים המדהימים והשמחה הגדולה שביום ל"ג בעומר מה העניין ל"ג בעומר? כתב פה רבנו הארי הימים הללו, היום הזה, הזמן הזה, שמח רבי עקיבא, חמישה תלמידים גם תלמידים לכן נאמר שאותם 40,000 תלמידים היו קנטרנים ושונאים זה את זה, שלא היו נוהגים כבוד זה לזה. וכיוון שהימים האלו ימי דין, לכן לא הגיעו לגדלות ופקע בהם מידת הדין. ובו יום ל"ג לעומר, אז מתגלה השם אקדת, והוא חילוף שם אלוקים. א', אין אות לפניה, המם זה מם רגילה, אבל כיוון שהיא בסוף המילה, זה מם סופי, והקדת
התחרפו באם גז. זה מיתוק שם אלוקים. ולכן, כיוון שמתחלף שם אלוקים בחילוף באותיות שלפניו, שזה עומד למיתוק הדין, זה בל"ג בעומר, לכן פסקה אז המיתה, אז זה טעם אחד. טעם שני הוא, כיוון שנסמכו באותם ימים, ולכן עשו הילולה כבוד השמיכה. בפרט רבי שמעון בר יוחאי, נשאר תלמידיו הגדולים של רבי עקיבא, ולכן שמחתו, זמן שמחתו ביום ל"ג בעומר. אלו שתי הסיבות שלאות ים מנהג שנהגו ישראל ללכת ביום ל"ג לעומר על קברי רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בנו, אשר קוראים בהם מירון קנדה, ואוכלים ושותים ושמחים שם. ואני ראיתי למורי ז"ל, שהלכתי שם פעם אחת ביום ל"ג לעומר, הוא בכל אנשי ביתו, וישב שם שלושה ימים ראשונים של השבוע ההוא. זה היה פעם ראשונה שבא ממצרים. ועוד, רבי יונתן שגיא העיד לי שבשנה הראשונה, קודם שהלכתי אני אצלו ללמוד, זאת אומרת, אני זה רבי חיים ויטל, שהוליך את בנו הקטן שם עם כל אנשי ביתו, ושם גילחו את ראשו כמנהג הידוע, ועשה שם יום משתה ושמחה. ולכן בימים רואים את המנהג הזה של החלקה, הולכים ביום ל"ג בעומר אצל רבי שמעון בר יוחאי ושמחים שם. יש הסברה שנית, בו ביום השלים את פירוש ההידרה על הזוהר, וכיוון ששם גילה סודות עצומים, אז נתגלה אורה של תורה, ולכן זה יום שמחה. רבי שמעון בר יוחאי אמר, יכולנו לפתור את העולם. כוחו היה עצום באור התורה. באור התורה שגילה זה כיום שניתנה בה התורה. כיוון שנתגלה אור התורה בידי רבי שמעון בר יוחאי, לכן שמחים בה.
ראינו מקודם שבאותו יום פסקה מיתתם של תלמידי רבי עקיבא, וכן הייתה שמחה גדולה שפסקה המגפה, כל הבחינות הללו שמחים ביום הזה. אמרנו שרבי עקיבא שמח חמישה תלמידיו הגדולים, שהם רבי מאיר ורבי יהודה ורבי אלעזר בן שמוע ורבי שמעון ורבי נחמיה. שעל ידי התלמידים הללו הרביצו תורה ברבים והתפשט אור התורה בישראל. אז זוהי הנקודה של השמחה ולגלעון. כיוון שעל ידי אותם תלמידים נתקיימה התורה, נתקיימה אור התורה, אכן הימים הללו, היום הזה, זה יום שמחה, ואיך כתוב פה, נהגו ישראל ללכת ביום ל"ג לעומר, ורשב"י, רבי אלעזר בנו, אשר קוראים בעיר מאורן קנדה, ואוכלים ושותים ושמחים שם. אוכלים, שותים ושמחים שם. הנקודה היא הנקודה של השמחה. והשמחה הזו מתוך גילוי אור התורה. וכיוון שאור התורה, פנימיות התורה נתגלתה על ידם, לכן כל ישראל שמחים. וכפי שהוא כותב שוב, נקרא את זה, אוכלים ושותים ושמחים. לכן זמן שמחתו היה ביום ל"ג לעומר. זה הנושא של ל"ג לעומר. שהתגלתה התורה. והאיר את כל ישראל בתורה. רבנו הארי כשכותב, כותב את דבריו, מתוך דברי רבי שמעון. אז גילוי אור התורה, זוהי השמחה האמיתית של הלילה הזה, של היום הזה. ולכן, למדו חכמים, היה אור גדול, שפע גדול, והקיפה אותם אש, ו...
אש התורה. ועל זה כל ישראל שמחים. לא כתוב שביום הזה נתעלה רבי שמעון. זאת אומרת, ולכן כמה חשוב ללמוד את התורה, להעמיק בה ולחדש חידושי תורה. קניין התורה כבר באבות כתבו את דרכי הקניין, ובשעה שאדם יושב והוגה בתורה, אור התורה מאיר, ואם זכה וחידש חידושים, חידש חידוש בתורה, אז באותו רגע מופיע אור גדול של גילוי התורה, אותו חידוש תורה שנתגלה, והעמלה של תורה, דעייה שבתורה. אז כל אדם שמחדש מתגלה אור מיוחד של חידוש התורה שחידש. ולכן כמה ראוי וחשוב לשבת, ללמוד לעומק הדברים, לראות את החידושים שמתחדשים ולחדש חידושי תורה. כי אז זה כנתינתם מסיני. אז מושפע שפע של גילוי אור התורה. לומדים את זה מרבי שמעון. ורבי שמעון בר יוחאי השיג את ההשגות הללו כאשר ישב ונטמן במערה הוא ברבי אלעזר בנו, וכל בשרם המלא חרולים שהיו מכסים את עצמם באדמה, וכך לשבת וללמוד תורה. מוזכר שישבו רבי יוסף וחבריו ושאלו, הגיעו לפרשה כי תבוא, לפרשה כללות, יש שם צח כללות, וראו שאין שום נחמה מוזכרת בפרשה. לעומת זאת בחוקותיי, שם חצי ממספר הכללות, ושם יש נחמה, ואף גם זאת ביותם מצוויהם לא מאסתים ולא גרתים לחלותם להפר בריתי איתם. לא הבינו איך יכול להיות שפרשת כי תבוא לא מוזכרת שום נחמה, וכל כך הרבה צח היום ונורא. בחור על חוסר השגתם, הוא אילו היה
רבי שמעון בינינו, בוודאי היה נותן לנו תשובה. מה עשיתי? הוא והנה, יונה אחת באה, והתעופפה לאדם, והתעופפה לאדם. הוא ודאי הבנה הזו באה כדי לעשות שליחות. כתבו את השאלות שלהם לרבי שמעון בר יוחאי, שמו את זה מהמקור של היונה, והיונה הלכה לרבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון יצא לפתח המערה לנשום אוויר, ראה את הפתקה הזו ובכה. הקדוש ברוך הוא שלח את אליהו הנביא זכור לטוב, היה בשליחות, אמר לו תלך עכשיו לרבי שמעון, הוא בצער. בא אליהו הנביא זכור לטוב לרבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בן נוי, והראה לו רבי שמעון את הפתקה ששלחו. אמר לו אליהו הנביא זכור לטוב לרבי שמעון, שהמקום הכי קשה, כי תבוא, הפסוק הכי קשה, זה הפסוק עם הברכה הכי גדולה. הפסוק, גם כל חולי וכל מחלה, שיעלם השם. כמו שאומרים, מכה שלא כתובה בתורה. אומר לו, יאון, אני זכור טוב, זאת הנחמה. מה הנחמה? יעלם השם עליך, יעלים אותם השם ממך, שלא יחולו. אז כתב רבי שמעון את הפתקה, נתן ליונה, היונה חזרה לרבי יוסי, קיבלו תשובה. רואים? כשהייתה שאלה לשאול כמה היה חסר רבי שמעון בזמן שהיה תמון, רואים איזה השגות זכה אליהו הנביא זכור לטוב, בא אליו. ובאותן שנים ניסים את התורה. רואים שהתורה מתוך עמלה של תורה, מתוך שקידה של התורה, מתוך התקדשות, מתארות והתקדשות, ואז מגיעים לקניין תורה, מתם חלקי התורה. והשמחה שזכינו וגילה בהתחלה את ההדרה הרבה, וכיוון שרם צריך להתעלות, נגלה גם את ההידרה הזוותה. ועל האור הגדול הזה אנחנו כל כך שמחים כקבלת התורה, כי באמת הייתה קבלת התורה. השאלה
מה יהיה עם התורה, יש גלויות וכו'. אומר רבי שמעון, כך לא תשכח תיזהר, התורה לא תשתכח. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, הביא לנו את התורה, לא תשכח מתיזהר. יש גזרות, יש כל המציאות, התורה לא תשכח. לא תשכח, שדבר, שמדעו את התורה, שעמיקו בתורה, שיגדילו את התורה. לדעת שכל המציאות, כל קיום העולם, על ידי התורה, ועל ידי חידושי תורה, הולכים ומאירים את אור התורה ביתר שאת, יתר אור, ועל כל הגילויים הללו שזכינו מרבי שמעון, אנחנו שמחים, והשם מזכנו להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים כל דברי התורה באהבה ובשמחה, כל חלקיה של התורה, ולהבין דברי רבי שמעון בר יוחאי, בזכותם תהיה מגן וצינה על כל ישראל, ונזכה בזכותם לגאולה שלמה בחסד וברחמים בקרוב, בקרוב, בקרוב. אמן. רוצים לשאול שאלות או משהו כזה? מה העניין של המדורות? אור התורה העיר, אז כולם שמחים. אבל כל דברי כאש הוא מאשר. ומעניין, האש היא צריכה זהירות. אם מתרחקים ממנה, מתחררים. אם קרבים יותר מדי, שם מרחם. אז ללמוד את התורה, מתוך קדושה, מתוך יראה. יראת השם היא אוצרו. ראשית חוכמה יראת השם. מתוך היראה לומדים את התורה, ואז עולים למדרגה של אהבת התורה. רק השם. אתם מדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. האם יש כאילו, בערך שאדם הולך לרשב"י למירון הוא יותר מתקרב לעניין של רבי שמעון כאילו, של ביום ההילולה, או שבכל מקום תלוי בלב? אתה רואה ש... אני זוכר בילדותי, כשהלכתי לרבי שמעון בר יוחאי בל"ג בעומר, היה אפשר ללכת שם בתוך הציון ברחבות. היום אין מקום לסיכה שם. וכל זה מתוך השמחה הגדולה שאור התורה הולך ומאיר, ובאמת שמחים אותו. אז כשהולכים, כמו שאמר שם רבנו הארי, הולכים, אוכלים, שותים ושמחים, לשמוח בכל מה שזכינו על ידי רבי שמעון בר יוחאי, שמו לתורתו, והשם זכנו,
להגות בה. מה? פעם כך מסופר בשבחי הארי שרבי חיים ויטל בא לרבנו הארי כשנכנס מערכו לרבנו הארי הארי קם מלפנה היה לפלא בן אמר לו רבנו הארי הוא היה בציום של בניהו בן יהוידע ובניהו בן יהוידע בא אותו אז הוא קם מפני בניהו בן יהוידע כשהולכים לשם אז ודאי הם מתחברים יותר יש קוראים את ההידרה הרבה ואת ההידרה זוטה, יש קוראים את זו, את זו. מינימום קוראים את פתח לי יום הנביא בתור לתור. קם קום רבי שמעון, רבי שמעון, בתי כנסת הספרדים פה בירושלים בדרך כלל היו מחלקים את ההידרה, קוראים את ההידרה. שרים בר יוחאי נמשכת אשריך וזהו יש בתי כנסת שבערב שבת זו שרים בר יוחאי אחרי קבלת שבת לפני ערבית לא שומע. הרבה מדברים על הגדולה של התורה של רבי שמעון, על האור הגדול שהתחיל ביום הזה. להגיע את ביום הזה. אם זה כל כך גדול וכל כך חשוב וכל כך מועיל לעולם, למה צריך לעבור הרבה מחסומים עד שבאדם יכול להגיע להיכנס למקום הזה? תראה. אתה הולך לכנרת, אתה צומע, אתה שותה מים, אתה רוצה, אתה יכול לחוץ את הידיים והרגליים, את הפנים, אתה מתרנן, אתה נכנס פנימה. שוחים לעומק יותר, צוללים, כל אחד כפי משהו. יש ששוטה לגימה העביר את היום לשמוע יש שמרווה צימון כל אחד שמרווה טוב זה רצה
רצון שנזכה ללמוד, ללמד, לשמור ולעשות ולתאם כל דברי התורה באהבה ושנאה, ובזכות רבי שמעון תעמוד לעם ישראל, לכם, לנו, לכל ישראל, נזכה לגדולה שלמה, בחסד וברחמים, נעמוד רבי שמעון, המליץ טוב ועד כל ישראל, לגדולת ישראל, אמין.